ב-16 השנים האחרונות רק 2 משחקים בין הפועל חיפה לבית"ר ירושלים הסתיימו ללא שערים. אז עם בסיס כל כך טוב אנחנו יוצאים לתוכנית השישית של פלשבק, שגם הפעם תזכיר לנו נשכחות. מתחילים. הנה עכשיו ההזדמנות, אולי האחרונה, הכדור לרוסו. ועדיין ג'ובאני רוסו מול השער, מקפיץ, והכדור בפנים! איזה שער אדיר של ג'ובאני רוסו! האליפות האחרונה והיחידה עד עכשיו של הפועל חיפה יצאה לדרך בדקה 94 של המחזור ה-11 בעונה 98-99. באותו הרגע בו ג'ובאני רוסו הרים את הרגל ושחרר פצצה לרשת של איציק קורנפיין מבית"ר ירושלים, אולי נסגר הסיפור, ואיתנו חלוץ הפועל חיפה באותם ימים לירון בסיס. אהלן, מה נשמע? בוא נסגור קודם כל פינה אחת חשובה. הגול הראשון הוא גול שלך? הגול הראשון הוא גול שגורן מילנקו הוביל את הכדור ממרכז המגרש, נכנס לדווח של 25 מטר, אני אלכסונית רץ, הכדור נבעט, פוגע לי בכתף, משנה כיוון ונכנס. זה כבר לא מעניין של מי הגול. אבל ידעת באותו רגע שזה הגול שלך? לא, אחר כך שהסתכלתי, הרגשתי שפגע לי משהו, בהתחלה לא הבנתי מה, אולי תפוז מהיציאה, אבל זה לא היה זה היה הכדור שפגע ונכנס. בוא נדבר על הגול הזה של ג'ובאני רוסו, זה היה בסך הכל מחזור 11, די שלב ראשון של העונה. מה נתן לכם את התחושה שזה גול של אליפות? קודם כל, המומנטום שהרחקנו את בית"ר מאיתנו ב5 נקודות, אני לא טועה. דבר שני, אתה יודע, זה בית"ר ירושלים האלופה הגיעה אלינו, ולנצח את האלופה בדקה 94, זה נותן לך זריקת עידוד ומוריד את הקבוצה השנייה, ופה הרגשנו את המומנטום שאנחנו יכולים באמת לעשות את הבלתי יאומן. מה היה אז באווירה בהפועל חיפה, בקבוצה שהפך אתכם לכזאת קבוצה טובה? קודם כל היינו קבוצה חזקה מבחינת עוצמה של קבוצה. היינו קבוצה מאוד ממושמעת, כל אחד ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות על המגרש, כל אחד ידע בדיוק מה התפקיד שלו על המגרש. ועוד פעם, גם היה לנו מאמן לימים מה שהוא עושה בכדורגל הישראלי זה דברים שלא הרבה מאמנים יכולים לעשות. ב-7:45 בשבת, בספורט 1 ובספורט 1 HD, הפועל חיפה תארח את בית"ר ירושלים בסמי עופר. לירון, היום שתי הקבוצות מגיעות למשחק במומנטום אחר לגמרי מאיך שהגעתם אז. הפועל חיפה במומנטום אחר, הפועל חיפה במאבק הישרדות, בית"ר ירושלים מתקרבת לצמרת, מה שעושה שם סלובן דרפיץ' זה דבר יפה מאוד, עם החומר שחקנים שיש לו שהוא לא איכותי בליגה. כן, יהיה משחק צמוד, כי יש אחת שרוצה להישאר ויש אחת שרוצה להיצמד. ועוד פעם, ליבי עם חיפה, עם הפועל חיפה. באמת הפועל חיפה יכולה להציק לחבורה של דראפיץ'? קודם כל כן, כי המשחק הוא ישוחק בחיפה, אז להציק הם יכולים להציק. בהזדמנות זאת נאחל בהצלחה למאיר בן מרגי, ששיחק איתנו גם בעונת האליפות. אני מאמין שהפועל חיפה יכולה לצאת עם 3 נקודות. באמת אתה רואה את הפועל חיפה מנצחת את בית"ר? כן, הכל אפשרי, בליגה שלנו במיוחד, הכל אפשרי. אחת יכולה לנצח את השנייה. ואם הכל אפשרי, אז בית"ר ירושלים בתקציב נמוך וקבוצה צעירה, יכולה להציק להפועל באר שבע או למכבי תל אביב? לא יכולה להציק, אבל בית"ר ממצאת את היכולת שלה, בית"ר באמת נראית טוב. תשמע, המקום השלישי הוא המקום האידיאלי שלה, כי מכבי תל אביב והפועל באר שבע שתי קבוצות מבחינת תקציבית פי 3 מכל הליגה, ומה שעושה שם עוד פעם דראפיץ' זה קוסמות. תוצאה לשבת. תוצאה לשבת, 1-0 הפועל חיפה. אז עם הגישה האופטימית הזו נזכיר שבית"ר ירושלים והפועל חיפה זה לא השידור היחיד שלנו השבת, הנה תזכורת לכל שידורנו. לירון בסיס, תודה שהיית איתנו וחזרת איתנו אחורה. תודה לכם. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. הצעות ותגובות, אנחנו נשמח לקבל למייל שמופיע עכשיו על המסך. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, עד אז שיהיה לכם סוף שבוע שקט ונעים. להתראות.